טוב, אז בוקר טוב. החלטתי לתת לכם כמה תרגילים, כי אנחנו מן הסתם לא נגיע היום להתאמן, ואולי גם מחר, אולי לא. וזהו, אנחנו נעשה היום כמה תרגילים. אני אשמח שמי שעשה את התרגילים יסמס לי או יעשה לייק שהוא עשה, לא רק לייק שהוא ראה את הסרטון. וזהו, יאללה, אז אנחנו נתחיל קצת עם חימום ונמשיך על התרגילים. אנחנו נעשה את זה משהו כמו 10 דקות, בואו נראה. 10 דקות, שזה ככה אימון קצר. לדעתי אפשר לעשות את כל התרגילים האלה בקלילות ובלי שום בזבוז של זמן. 10 דקות זה בקטנה. וזהו. אפשר לעשות את זה עם ציוד, בלי ציוד, אפשר לעשות את זה יותר חזרות, פחות חזרות, אפשר לעשות 2 סבבים, אם זה באותו רגע, או לעשות את הסבב הזה עוד פעם בלילה, או בשעה אחרת כמובן. וזהו, אז יאללה, בואו נתחיל. אנחנו נתחיל מעמידת פיסוק, ידיים עולות, ידיים יורדות. הגב ארוך, אין צורך לאסוף בטן, אין צורך לעשות שום תנועה של קיבוץ ישבן, או סתם תנועות רגילות של החזקה, אלא פשוט ליצור התארכות עם הגוף, למטה ולמעלה. עוד 4 חזרות, עוד 3, עוד 2, עוד 1, לעצור, להתחיל לסובב את הידיים אחורה, 10 מעגלים לפנים ו10 מעגלים לאחורה. נשימות רגילות, צד שני. מה שכן חשוב, שתרגישו שאתם מתקרקעים לקרקע, זאת אומרת דוחפים את הרצפה ומרגישים את תחושת ההתארכות, ולעצור. צד אחד, 10 חזרות. בהטיות הצידיות האלה תשימו לב שאתם לא מניעים את האגן, אלא האגן נשאר יציב, והתנועה באה רק מהחלק העליון, דרך המותן עד לשורש כף היד והאצבעות. צד שני. הקצב הוא שלכם, אפשר לעשות את זה קצת יותר לאט, אפשר אפילו גם אולי קצת להישאר, אנחנו נגיע גם לזה. עוד 2, עוד 1, וצד אחד. שימו לב, הפעם אני מוסיפה סיבוב של העקב, כך שהעקב מסתובב החוצה והיד מתארכת, ככה אנחנו יוצרים תנועת פיתול. אפשר לשחק עם התנועת פיתול הזאת, אולי קצת למעלה, אולי קצת למטה, או להישאר באותה נקודה כל הזמן. צד שני. נסו לשים לב כמה אפשר לסובב את העקב, כמובן אם יש איזשהו כאב או אי נוחות, לא מגיעים לתנועה גדולה שכזו, וגם פה אפשר לשחק. אפשר גם כמובן לעשות יותר מ8, אפשר לעשות גם 20 חזרות, ולעצור. פיסוק נוח, ממשיכים. ברכיים טיפונת משוחררות, בטן רפויה, תנועה סיבובית במפרקי ירך, קרסול, תנועה בברך של כיפוף ואישור. אפשר לעשות תנועה קטנה יותר, אפשר לעשות את זה לאט יותר, או גדול יותר ומהר יותר, ולעצור במרכז וצד שני. אני ממליצה להתחיל מתנועה קטנה, ולאט לאט להגדיל אותה, לנסות ממש לדמיין 4 נקודות, 1 קדימה, 1 אחורה, 1 ימינה ו1 שמאלה, ופשוט לצייר מעגל גדול. וגם פה לעצור במרכז, לצמצם טיפה את הפיסוק ולעשות גלגולים של האגן קדימה ואחורה. ברכיים טיפה משוחררות, עצם זנב מתגלגלת פנימה, עצם זנב יוצאת אחורה, מה שמגדיל ומקטין את הקשת ואת הרווח בין הצלעות לעצמות האגן. לנשוף, לשאוף. גם פה אני לא מקבץ את הבטן, בטן משוחררת רגילה, והגלגול של האגן הוא זה שיוצר את הקיבוץ של שרירי הבטן או שרירי הגב. לעצור, ימינה ושמאלה, ממש למתוח צד אחד, לכופף צד שני, תעשו את זה בליווי כיפוף ואישור של רגל אחת. עוד 3, עוד 2, עוד 1, לעצור. ועכשיו תעבירו משקל לרגל קדמית בקו אלכסוני, ותעבירו משקל לרגל אחורית. לנסות לייצר קו אלכסוני
ממש קו אלכסוני, ראיתם לפני רגע, כמעט נפלתי, היא צריכה לכוון את התנועה, מצד שמאל לצד ימין, 4-5 חזרות, ולעצור במרכז, וגם פה לכוון את זה. קדימה באלכסון, אחורה באלכסון. זה לא מרגיש טבעי, כי אנחנו לא באמת עושים את זה, אין לנו מה לעשות את זה, אבל כן חשוב לייצר תנועה בכל המישורים. כל אחד, נחזור למרכז, לשחרר את שורש כף היד ולהביא את האצבעות אחת לשנייה, קצת לסובב לצד אחד, קצת לסובב לצד שני, קצת קדימה, כף יד גב יד, מאוד חשוב, ככה לחמם את שורשי כף היד לפני הפושאפים, עוד 2, עוד 1, לעצור, להביא את הידיים גבוה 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 למעלה, צד אחד, ממש יד גוררת יד, מרכז, יד גוררת יד, לעצור, לכופף צד אחד, להאריך ולמתוח, צד שני, לכופף, להאריך ולמתוח. לעצור, לשחרר, פיסוק נוח ברגליים, אפשר שהאצבעות יהיו טיפה ב-turn out, מסוערות החוצה, ויורדים לסקווט, ועולים. אני אסתובב שתראו, בעצם זה נמעים, ידיים ארוכות, ירדנו לסקווט וחזר. ירדנו לסקווט וחזרה. השוונו לך אחורה, לשמור על גב יחסית ישר. אפשר להביא אותו קדימה אם לא מסתדר בגב ישר, ואפשר לשחק קצת ישר, קצת קדימה. קצת ישר, קצת קדימה. עשו ככה עוד 4 חזרות. כמובן יכול תרגיל 3. 2. עוד 1 אחרון. לעצור. ננער את הרגליים, שולחים רגל אחת קדימה, נשלח את רגל ימין קודם, רגל שמאל אחורה. תסדרו שהברך הקדמית תמיד לפנים, והיא תהיה גג עד קו האצבעות, לא לעבור. להכניס טיפה את עצם הזנב, שוב גב ארוך מרכז חזק, יורדים למטה, אם אפשר אפילו לגעת ברצפה, לא ממש להישען כמו שאני עושה, אבל לגעת וישר לעלות למעלה. 10 חזרות לכל תרגיל. עוד 5 כאלה, עברנו רגל. עוד 2. עוד 1. לסגור פיסוק, אפשר קצת לנער את הרגליים. לשלוח את שמאל קדימה, לשלוח את ימין אחורה. אגן טיפה מסובב פנימה. ידיים באות. אולי הפעם מאחורי הראש, אפשר להשאיר אותם כמו קודם. לקח אוויר, התחלנו 10 חזרות. 10. 9. נסו גם להרגיש תוך כדי את המתיחה ואת העבודה, גם של הרגל הקדמית וגם של הרגל האחורית. מבחינת הנשימה, תנשמו איך שנוח לכם. בדרך כלל רוב האנשים רגילים להוציא אוויר במאמץ. לעצור, לשחרר ושוב לנוח. בשלב הבא, יורדים עולים למטה ולמעלה. אז עומדים בחלק האחורי של המזרון, לוקחים אוויר ידיים עולות, מוציאים אוויר ידיים יורדות למטה, גב מתעגל. אני בפיסוק קל, אתם יכולים לעשות את זה ישר עם פיסוק קצר או ישר עם פיסוק רחב, מה שנוח. ידיים הולכות קדימה, לנסות לשמור את הרגליים ישרות כמה שאפשר, עד שהעקבים מתרוממים. מפה לדחוף את הרצפה, לקחת אוויר, חזרה אחורה. כמה צעדים שהולך, אפשר 3, 4, אפשר 8 צעדים. לבטוח ולעלות למעלה חוליה חוליה. שלב ראשון עושים ככה 4 חזרות. קצב שלכם. 1, 2, 3, 4. נגיד 6, לדחוף חזק, אפשר אפילו ממש לתת לידיים להיות אלכסוניות. לקבץ ישבנים ולנסות לחזור בלי להתנדנד. להרפות את הגוף ועולים.
ידיים עולות. ידיים גבוהות. סנטר פנימה. לחכות, לא ישר ללכת קדימה. ואז ליישר את הגב ללכת כמה שאפשר, אפשר אפילו להגיע ליותר. ולחזור בחזרה, לחכות רגע, ולעלות. לקחת אוויר, להוציא אוויר פעם אחרונה בפיסוק, או בעמידת צרה, צמודה. 1, 2, 3, 4. זה היה הרביעי. מפה אנחנו נשארים. יש לנו רגל שבאה ישר, ישר. עושים ככה 8 עד 10 חזרות לכל צד. שלב שני, יש לנו אלכסון, ימין לשמאל, שמאל לימין, לשמור על חגורת כתפיים שטוחה, עם מינימום מאמץ ולדחוף על מנת לשטח. שלב שלישי, יש לנו להביא את הרגל הצידה, חזרה, הצידה, חזרה, להמשיך. אופציה היא נותנת למי שקשה לו לעשות את זה עם רגליים מקופלות. עוד 2, אחרון, לעצור, למשוך את העקבים לרצפה, את הישבנים לתקרה, ולפתוח את בית חזה, אפילו לפתוח טיפה פיסוק ברוחב המזרון, ולאפשר לבית חזה ממש לשקוע. לאט, ללכת חזרה 4 צעדים, 5, 6, כמה שמסתדר. הפעם אנחנו נעשה את זה ברגליים צמודות, יש לנו גם 4 פעמים up and down, ושינוי על הפלנקים שעשינו מקודם. עולים לאט לאט חוליה חוליה. לוקחים אוויר. למתוח. צד אחד רגע. צד שני רגע. חזרה למרכז. ולשחרר. אני אעבור לצד הזה הפעם, שתראו אותי טיפה שונה. אז רגליים צמודות, לקחת אוויר ידיים עולות. הפעם אנחנו נרד ברגליים כפופות. להאריך את הידיים קדימה. ולרדת 4 צעדים. אולי יותר, לעצור, הפעם תיתנו קצת לאגן לרדת, אפשר לעשות פוינט, לפתוח, למתוח את בית חזה, מה שנקרא אפדוג, או פשיטה של עמוד השדרה. בשביל לחזור בחזרה אנחנו נמשוך את עצם הזנב פנימה, ננתק שוב את הגב של כף הרגל, נניח את האצבעות לכלב מביט לאחור, רגליים צמודות אם אפשר. וללכת שוב 4 צעדים, כשאנחנו בפיסוק קצר, מן הסתם זה קצת יותר מאתגר. עולים חזרה בגב ישר, נוסיף סייד סטרץ', ימינה ושמאלה. אפשר להישאר יותר, אפשר להתקדם, ושוב יורדים למטה, מורידים את הידיים גב ארוך וישר. 4 צעדים, 1, 2, 3, 4, אולי 5 ו-6. פותחים את בית חזה. עם או בלי ברכיים באוויר, אני מעדיפה שהברכיים יהיו על הרצפה. יותר תשימו את הדגש בהתארכות ובריווח בין החוליות. בשביל לחזור חזרה, מושכים את הזנב, מנתקים חזרה, מניחים את קצות האצבעות, כלב מביט לאחור, למתוח, 4 צעדים. ושוב, עולים, יורדים, הולכים, פושטים, חוזרים, הולכים, עולים, יורדים. שימו לב, עשיתי עכשיו בגב עגול, הגוף שלי היה זקוק לזה, אבל אתם יכולים לעשות גם או לעשות גב ישר. מפה אנחנו מתקדמים למה שאמרתי קודם, חוזרים לפלנקים. אז קודם כל כלב מביט לאחור, עקבים לרצפה, ישבנים לתקרה, מעבירים את המשקל חזרה קדימה לפלנק, מביאים יד ורגל נגדיות, אז אנחנו נעשה פיסוק הפעם, יד ורגל נגדיות ונחזיר. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, לעצור. סיבוב עם העקבים אחורה, יד עולה למעלה, לדחוף את המותן גבוה, יד למעלה מעבר או במותן. לנשום. עוד נשימה אחרונה. מחזירים בחזרה. כלב מביט לאחור אחד, לנשום. לחזור חזרה אל הפלנק. ושוב. 10, 9, 8, 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1, לעצור, לסובב, להתארך, למעלה, מעבר ולמתוח. עוד 5, 4, 3, 2, 1, חוזרים בחזרה, וניתן את הברכיים, rest position. מעבירים את המשקל לפלנק, יד הצידה, התברגות ולמתוח. לחזור בחזרה, חתול פרה, לפתוח, הצידה, למעלה. חזרה, למתוח את הישבנים אחורה, ידיים קדימה. לאט להתרומם קצת, לקחת את הידיים לצד אחד, למשוך את הישבן לצד השני. משנים, חוזרים, הולכים לצד השני, ישבן אחורה ולמתוח. לחזור חזרה למרכז, מסתובבים, שוכבים על הגב. מתחילים בלרדת, תופסים את הגב את החלק העליון של הברך עם כף היד, סנטר פנימה ומתגלגלים אל הגב. מי שחייב לשים את הראש שם, מי שצריך לתמוך את הראש עם הידיים, אפשר יד אחת, שתי ידיים, תלוי בתרגיל, או לא להרים קצת. המטרה בסוף היא לחזק את שרירי הצוואר, ובשביל לחזק אותם צריך להרים את הראש. אז סנטר פנימה, מרימים יד ורגל נגדיות, מחזירים את היד מהצד. יד שנייה, חזרה. אנחנו עושים כך 5 לכל צד. מזכירה, אם קשה אפשר להוריד את הראש. אם אפשר, אז מרימים ומורידים בכל שלב שתרצו. לעצור, לתפוס שוב את הרגליים סנטר פנימה וקצת לגלגל. שלב הבא, נשארים ממש על הגב, הראש יורד. רגליים נמצאות קרוב כמה שאפשר לישבן. אנחנו נתחיל, יש לנו 3 שלבים, עקבים, אצבעות וכל כף הרגל. נתחיל דווקא בעקבים. אז תרקמו את העקבים, ידיים לצידי הגוף, אפשר גב יד או כף יד לרצפה, לפתוח את הצלעות, לפתוח את בית חזה, לדחוף למעלה. עכשיו, כשאמרתי לפתוח את הצלעות זה לא ממש להגזים, אלא לנשום לצלעות, נשימה לטרלית וחזרה. 10 חזרות. חמש, 6, מבט לתקרה, תנסו להקשיב אליי, פחות להסתכל. עוד 1, נשארים למעלה, 10 פולסים קטנים, 1, 2, זה לא מהר פולסים, זה פשוט קטן. 5, 6, 7, 8, 9, 10 גבוה, ירדנו חוליה חוליה, דרך ברך אל הבטן, לנוע קצת מצד לצד. שלב שני, כל כף הרגל על הקרקע. רגליים, ידיים באות מאחורי הראש, לוקחים אוויר ועולים. 10, 9, 8, לשמור על גב שטוח. 4, 3, 2, עוד 1. לעצור, נשארים עם כף הרגל לרצפה, ידיים בצידי הגוף, שוב אפשר כף יד וגב יד. לוקחים אוויר לצדדים, שמים לב שהגב צמוד, כל כף הרגל לרצפה, ועולים למעלה, לא חוליה חוליה אלא ממש פלט. למעלה ולמטה, וממש לנסות לשמור את הרווח בין הצלעות לבין עצמות האגן. שלא יהיה או קריסה או הגדלה של הלורדוז. יש לנו 10, בתום 10 יש לנו 10 פולסים קטנים. נשארנו למעלה, הכי גבוה, 10, 9, תשתמשו בידיים. 6, 5, 4, 3, 2, הכי גבוה, ירדתי שוב חוליה חוליה,
בערך אל הבטן, ונעשה שוב קצת רולינג לייקבול. אופציה שנייה במנוחה זה פיסוק ברגליים, ואפילו אולי לתת להם קצת ליפול מצד אל צד. שלב שלישי, אנחנו מרחיקים את הרגליים לקצות האצבעות, ידיים לצידי הגוף, ללחוץ את הצלעות למטה, נשים לב שאין רווח בין הגב לבין המזרון, סנטר פנימה לכיוון השקע בגרון, רגליים עולות, רגליים מתיישרות, רגליים מתכופפות, רגליים ממש לטבול את קצות האצבעות. 1, 2, 3, 4, אפשר פוינט, פלקס, בעיקר למי שכפות הרגליים ככה לפעמים נתפסות לו. אפשר ללחוץ עם הידיים את הרצפה, אפשר להביא את הישבן אולי על הבטן, ואם לא נוח בצוואר, אז כמובן להוריד את הראש. עוד 2. ואחרון חביב, אנחנו נשאר עם קצות האצבעות על הרצפה. אפשר אפילו לקרב יותר לכיוון הישבנים, כל אחד מה שנוח לו עולה. לפתוח בית חזה, מזכירה, גב יד, כף יד, צלעות, צלעות, עולים למעלה, ויורדים. 10. דרך אגב, לא חייב לגעת עד הרצפה עם הישבן, אפשר מילימטר לפני לעלות. 4, 5. בתום 10 העליות המלאות, יש לנו 10 קטנים. נשארים קטנים למעלה. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ירדתי חוליה חוליה. רגליים עם פיסוק, קצת ימינה, קצת שמאלה. ימינה ושמאלה. עוד אחד לכל צד. אחרון. מתגלגלים דרך צד אחד לעמידת ברכיים. אפשר כמובן עם רגליים נשארות. מעבירים משקל, משבנים מקובצים, חזה פתוח, יורדים. 10 פושאפים. שהמרפקים צמודים לגוף, מותחים. 10 פושאפים עם יהלום. מרפקים לא לצדדים יותר מדי, לא למטה בין לבין. זה יותר קרוב לצלעות מאשר לצדדים. Okay. ועוד 10 מחוץ למזרון או בקצה הכי חיצוני של המזרון. מרפקים הולכים לצידה, בית חזה אל בין הידיים. מוכנים? יאללה, אז מתחנו. אתם בינתיים נחתם ואנחנו מתחילים. האמת שלא משנה לי איך תתחילו, ממליצה אבל בגדול את הצמוד ואת היהלום לעשות בחזרות הראשונות, ואת הרחב שהוא הרבה יותר קל לביצוע בגלל שהוא נעזר בעוד הרבה שרירים אחרים, לעשות בסוף. מוכנים? 3, 4, ובקצב שלכם. עוד אחד. מתיחה, קודם כל גב הולך אחורה, ואז לשבת רגע, לפתוח את בית חזה. צד אחד יורד, צד אחד נמתח, אבל זה לא רק הצידה, זה הצידה ואחורה. חזרה, הצידה, אבל זה במטרה לאחורה. 4, 3, 2, 1. חוזרים בחזרה, סט שני, מזכירה יהלום, לא לצדדים, לא למטה. בין לבין, תמצאו את הזווית שנוחה לכם. מוכנים? יאללה. סיבוב של האגן, קיבוץ ישבן. 8, 7. עוד 2. ואחד אחרון. פוזישן.
עולים חזרה, גב ארוך, לגלגל כתף כתף, שקע קדימה, להרים קצת למעלה, לפתוח קצת לצדדים. והפעם נשים את הידיים אחורה קצת, נפתח את בית חזה, ואם אפשר, גם לעלות למעלה. ולשחרר. ויש לנו את הסט האחרון, סיימנו עם פלנק אחרון, וזהו. אני יודעת שזה יצא יותר מ10 דקות, ויש פה הרבה מלל, אז אתם יכולים תמיד לשים אותי טיפה במהירות. שלב אחרון, פוש-אפס רחב, רק 10 בלבד. מוכנים? רגליים ישרות או כפופות, עצם זנב אין, בטן חזקה, והתחלנו. 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, עוד אחד. רסט פוזישן, ובגלל שיש לנו רק את הפלנק, אז קחו אוויר, תגייסו את כל הכוח שנשאר לכם, יש לנו בסך הכל דקה. אפשר כמובן להחזיק את זה יותר, אפשר פחות. כזה ממוצע. אפשר בידיים ישרות, אפשר ברגליים כפופות, ברגליים כפופות או בידיים כפופות על העמות, לשיקולכם. מוכנים? מיד השעון. 3, 2, בהצלחה. עצם זנב אין, עקבים מושכים אחורה, ראש מושך קדימה. עצם זנב אין בשביל לשמור שלא תהיה קריסה של הגב. שכמות נדחפות כלפי מטה. כל נשיפה, עוד למשוך את הבור פנימה אל הגב. לא נוח עם רגליים צמודות, תמיד אפשר לפתוח. קשה עם שורשי כף יד לא לוותר, פשוט לרדת למטה. יש לכם עוד 10 שניות מעכשיו. 10, 6, 5, 4, 3, 2, 1. רגל, רסט פוזישן. וזהו. אז שיהיה לנו המשך יום טוב. וזהו. מקווה שכל הסיפור הזה יסתיים מהר. אז תודה רבה שהצטרפתם. אם יש לכם שאלות, סמסו לי. אם עשיתם, תשמו בלייק או תרשמו לי בתגובות. וזהו. ביי יוש.